זמן לחנוכות. כבר בכל המאפיות מחכות הסופגניות. יש גדולות, צבעוניות, ועליהן סוכריות. סופגניות ריבה חומות, הן רכות וטעימות. והריח ברחוב, ריח חג מאוד קרוב. קופיקוף חושב, נו טוב, זה הזמן לחנוכות. כל החברים של קוף מחכים לחנוכות. כל שנה קוף מכין, כל שנה קוף מזמין, ולכן בזה החג קופיקוף מאוד מודאג. כל הלילה מתהפך, מתגלגל מצד לצד. מה הכין למסיבה? קופיקוף כל כך מוטרד. ופתאום פורץ בצחוק. היי, יש לי רעיון מתוק. אצלצל לדובידוב, לארנב ולקרפד, ואשאל מה הם רוצים. איזה רעיון נחמד. חברי הטוב ארנב, בוקר טוב ומה שלומך? חנוכות מאוד קרוב, ואשמח לראות אותך. אבל יש לי בעיה, המילוי לסופגניה. הארנב עונה מהר, אין שום בעיה חבר, גזר כמובן, זה נפלא, זה מעדן. סופגניות כתומות כתומות, אין כמוהן טעימות. חברי הטוב קרפד, בוקר טוב ומה שלומך? חנוכות מאוד קרוב, ואשמח לראות אותך. אבל יש לי בעיה, המילוי לסופגניה. מר קרפד עונה מיד, זבוב בחומץ מיוחד. יתושים במיץ ורוד, גם כן מוסיפים מאוד. דובידוב חבר יקר, בוקר טוב ומה שלומך? חנוכות מאוד קרוב, ואשמח לראות אותך. אבל יש לי בעיה, המילוי לסופגניה. דובידוב חושב דקה, ואולי גם דקותיים. מקנח את אפו, מגרד את האוזניים. לבסוף אומר נרגש, אין כאן בעיה ממש. מה צריך? צריך מגש, עם סופגניות של דבש. קופיקוף רץ למכולת, וקונה שם את הכל. דבש, גזרים, זבובים בחומץ, הוא סוחב בסל גדול. קצת סוכר, ביצים וקמח, ומגש יפה כחול. רק אולי יוסיף בננות ותפוח מאתמול. במטבח עומד הקוף, למותניו קשור סינר. לקערה הכל שופך, ומוסיף עוד קצת סוכר. מערבב הכל ביחד, גזר, דבש וגם זבובים. איזה רעיון נפלא, אילו חברים טובים. ופתאום צלצול בדלת. מי הגיע? מר קרפד. חנוכות שמח קופי, ולוחץ לו את היד. מר ארנב גם הוא מגיע, כרגיל קצת ממהר. חנוכות שמח קופי, טוב לראות אותך חבר. דובידוב עומד בדלת, חגיגי ומתרגש. לכולם כאן חג שמח, כמה טוב להיפגש. קופיקוף מדליק הנר, וכולם שרים בקול. על נרות וסביבונים, ועל נס מאוד גדול. ועכשיו אל השולחן, כי האוכל כבר מוכן. על מגש כחול מונחת, סופגניה מאוד מוצלחת. סופגניית זבובים, בדבש, עם קצת גזר מיובש. ומלמעלה לקינוח, זוג בננות ותפוח. סופגניה קצת מוזרה, והטעם מיוחד. אבל איזה חנוכות, מה נעים ומה נחמד. כמה טוב לחגוג בצוותא, מסכימים החברים. להדליק נרות ביחד, לשחק, לשיר שירים. חג שמח!